Oh, sigi na. Yung stealer, ah, na, laro na. Put in the pocket, nobody see. Like that. Give me, give me, you can put here, baby, you can put here. Nobody see, nobody see. Walang pera. Baby, go inside, go inside, I video you. Like that, eh, no. Sigi, sigi, go, go, go. Uy, na police. Asa, asa. Buaya, buaya dito. Amitishimo. Buaya dito, bakit away, away. נעלה את זה, שימו, נעלה את הסרטון הזה, כן? יו, שימו, אני אופי של חומר. בייבי, let's go, סיגורו. שימו, אמרתי לך לבוא לפה. זה המקום שהם לא באים, שימו, אמרתי לך לבוא לפה. I told you, this is the place, שי ברכה כאן. אנחנו עושים פה פשע. No name, no name. No name? No name. אתה רואה אנשים פה, שימו. שימו, אתה קולט, הם הכפריים, שימו, מבינים? קרין פה, מבינים. שם יותר טוב, הגבוה תמיד יותר טוב.